בוקר טוב, יום שני, מסכת כתובות, דף מ"ז. אנחנו נכנסים ככה לעובי הקורה של מסכת כתובות. אחת השאלות המרכזיות שדנים בה בעקבות הסוגיה שלנו, זה האם חיוב מזונות או חיוב מהתורה או חיוב מדרבנן. השאלה הזאת תלויה בהבנה של שני קטעים בגמרא. מצד אחד כתוב בגמרא, תנו רבנן, תקנו מזונותיה תחת מעשה ידיה. מהביטוי תקנו מזונותיה תחת מעשה ידיה, משמע שתקנת מזונות היא תקנה מדרבנן. בהמשך הגמרא אומרת, אמר רבא, איתנא סבר מזונות מדאורייתא, דתניא שארה אלו מזונות. לכן הוא אומר, ואשר אכלו שאר עמי, כסותה כמשמעו, עונתה זו עונה אמורה בתורה. כן, יש מחלוקת בעצם, כנראה מחלוקת תנאים, בשאלה האם חיוב מזונות הוא מדאורייתא, או שחיוב מזונות הוא מדרבנן. שיטת הברייתא, שאומרת שערה אלו מזונות, סוברת שזה דאורייתא, והשיטה שבפשטות תקנו, מי שאומר בברייתא, תקנו מזונותיה תחת מעשה ידיה, סובר שזה מדרבנן. אמנם ההצמדה הזאת היא לא הכרחית, שהרי ניתן לבוא ולומר שמה שכתוב תקנו מזונותיה תחת מעשה ידיה, הכוונה שחכמים הצמידו את התקנות לעניין זה, שאישה תוכל לומר איני ניזונת ואיני עושה, אבל לאו דווקא שמקור החיוב מדרבנן, ומכל מקום בראשונים מצינו בדבר הזה מחלוקת. יש גם דעה שלישית שאומרת שיכול להיות שמזונות מדאורייתא וכסות מדרבנן, ויכול להיות שגם מזונות וגם כסות זה מהתורה. מה שבטוח זה שחיוב עונה הוא מהתורה. אבל האם מזונות וכסות הם מהתורה או לא, בדבר הזה ישנה מחלוקת תנאים וכנראה מחלוקת ראשונים. נקודה מעניינת, שבשום מקום התורה לא כתוב שכי ייקח איש אישה, שרק כסותה ועונתה לא ייקח, לא יגרע, או שרק כסותה ועונתה ייתן לה. הפסוק הזה של שרק כסותה ועונתה, הוא מופיע בדרך אגב בפרשת משפטים בהקשר של המה העברייה שצריך לדאוג לה לשארה וכסותה. שזה כמובן מעורר את השאלה, אם התורה רוצה לחייב מזונות, למה היא מחייבת את זה דרך איזה פסוק אגבי בהלכות שפחות? בוודאי שיש מקום לשאול אם התורה לא מחייבת בכלל, כלומר, אם באמת חיוב מזונות הוא מדרבנן, אז באמת, מה עם מהות הנישואין? האם במסגרת מהות הנישואין אין חיובי מזונות? אם כן, מה ראו חכמים לתקן על כך? עושה רושם שחכמנו בעצם באו וביקשו לעגן את הדבר המובן מאליו. וגם התורה, כאשר היא באה ואמרה שאדם חייב לתת מזונות, היא לא אמרה את זה במסגרת מצוות הנישואין. שהרי התורה מתייחסת אל הדבר הזה כאל דבר טבעי, פשוט, מובן מאליו, שאדם שמתחתן עם אישה, חלק מהחיובים שלו כלפיה זה כמובן חיוב המזונות. אבל עד כדי כך שהתורה תוקעת את זה באיזשהו דין, אגב, בדין צדדי של עמה עברייה, או אליבא דשיטות הראשונים שאומרות שזה רק חיוב מדרבנן, היא אפילו לא מזכירה את זה, כי באמת מדאורייתא אין חיוב כזה, אבל מה זה אין חיוב כזה? זה הנורמה, זה הנורמה, זה הדרך ארץ, זה הדרך שבה כל אדם נוהג. והתורה מתייחסת לזה כאל דבר שהוא מובן מאליו. וחכמים לפעמים מעגנים את מה שהתורה משאירה כדבר שהוא פשוט ומובן מאליו. הנקודה הלא פחות משמעותית בהקשר הזה, היא העובדה, שאם אכן חכמים תקנו מזונות תחת מעשה ידיים, אז ממילא מתעוררת כמובן שאלה, האם, וכאן מופיעה מחלוקת גדולה בראשונים, מה המשמעות של תקנו מזונותיה תחת מעשה ידיה? האם זה רק איזו אמירה באלמה, שחכמים תקנו מזונות כנגד זה שהאישה נותנת את מעשה ידיה לבעל, אז ממילא חכמים תקנו את המזונות? או שחכמים גם ביקשו לומר שיש קשר בין הדברים. וממילא, אישה תוכל לומר, איני ניזונת ואיני עושה. זאת אומרת, אתה לא רוצה, אני לא רוצה את ה... לא מדובשך ולא מיוצח, לא רוצה שתזון אותי, וגם לא רוצה לתת את מעשה ידיי לך.
בדבר הזה ישנה גם ישנה מחלוקת המוראים, שנראה אותה גם בהמשך, אבל בהקשר שלנו, השאלה המרכזית שצפה בדברי הראשונים, לטובת מי התקנה? האם התקנה נתקנה לטובת האישה, או נתקנה לטובת הבעל, או לטובת שניהם? נפקא מינה. האם כמו שהאישה תוכל לומר, איני נזונת ואיני עושה, גם הבעל יוכל לומר, לכי לעבוד, וצאי ומעשה ידך מזונותייך. וזה יהיה תלוי בשאלה, עבור מי נתקנה התקנה. עוד ניגע בדבר הזה, אבל אני רק מאיר הערה אחת בהקשר הזה. רואים שלפחות חכמים מכירים במוסד הזה שנקרא תקנות מיוחדות, כלומר, הנהגות מיוחדות של זוגות. אישה יכולה לומר, איני נזונת ואיני עושה. זה לא משהו שהוא מופרך, זה לא משהו שהוא out of the blue. חכמים מכירים גם במציאויות כאלה. שלום, שלום ובוקר טוב.